זה יום מאוד חשוב לי. אסור שיהיו כל מיני עניינים, אה? עשית לנו מניין? יש אתכם, אני אחזור אתכם לכל. בטח. אם הוא חוזר, אני צנצנת. מסתובב בי הצנצנת. בחור מלומד, בחור כערס. היא לא רוצה ללכת. חבל, היא אומרת בינגו. איזו מידה מ-13 מידות עולה בקנה אחד עם אישותך? עבור. האישה משולה לתורה. התורה שוכנת בה מיום היוולדה ככה, בלתי עיר. הרב הזה סיפרתי לך עליו. תכירי אותו, תביני, הוא בן אדם טוב. אתה עוד לא רואה מי הוא? כל ברכותיו של אדם הם בשערה מכוסה של אשתו. את לא מבינה שאישה זה כמו ספר תורה? אני ספר תורה, אז חבל שלא הבאת ארון קודש, הייתי יושבת בפניהם. מחר מתחילים שבת סחת בית כנסת. הוא התלבש על זה, סידר הכל. איפה נעלמה איזאת נשים? אורה? מרגלית. תקווה? נשב פה עד שתהיה עזרת נשים. ספר תורה קודם לעזרת נשים, מה אני יכול לעשות? להיכנס בתוך קהילה של אנשים טובים ולזרוע בהם פחד. זה עבודה של רב בישראל. מה יש לכם עם המחלות? הוא את כל העולם סובב. איזה כבוד עושים לו? יותר מדי כבוד. והגיע הזמן שנעשה לו קצת בושות. לכבד את אשתו יותר מעט גופו. זה לא אני אמרתי, זה אמר הרמב״ם. הרמב״ם? מי זה היה תקווה?